אנחנו תקועות על סירה באמצע נהר בפאקינג לונדון, סירה שהיא בעצם ג'קוזי כזה. עכשיו, האיש הסביר לנו איך להפעיל את הסירה. אף אחד מאיתנו לא הקשיב על התדריך. יותר מזה, החלטנו לשתות קוקטיילים בזמן שהוא דיבר על התדריך. צריכים בעצם לכוון את הסירה לפי הדבר הזה. אנחנו נתקוע מתחת לגשר. תדעי כבר. פאק לאה. האם לא מגיע למחוז חפצנו? יש פה גשר, פשוט כל כך נמוך שאם אנחנו לא נוריד את זה, אנחנו ניפול, אנחנו נמות. 3, 4. פאק. יש פה אש, השיער שלי יתאבל בתוך העץ. פאק. עשינו את זה. הוא הביא לנו פעם, פשוט נפלה לנו במים. לדעתי אנחנו במסלול הלא נכון. אנחנו פשוט מתקרבים עכשיו לגשר. הכי נמוך בעולם. תורידו את הראשים. הנה, יש פה חצים. מודל פה, אחרת אנחנו נקבל מכה. נתכופף טיפה. הכל משתבש פה. הסירה שלנו הפסיקה לזוז, המנוע שלה התקבע. אבל הצלחנו לקרוא לעזרה, אמורים לבוא להציל אותנו עכשיו. המושיע שלנו. שרק הציל אותי כל היום. אני אצבע גם מי צריך. איזה סתומות. Thank you. פאק, כל החרבנה הזאת וראה בגלל שפשוט שמנו את הדבר הזה במקום הלא נכון. Can you take her with you? No, I'm okay.